מי אתה מכשיר? יש להאמין ותחליף מכשיר. לא. אוקיי, הגיעו לפה קבוצה של פליטים מהשואה הארמנית, והם האזרחים שעדיין שם. אחורה יש אנדרטה מרובעת לבוקר על השואה, שלושה, ארבעה סבים ארמנים. לא ניכנס לסיפור כולו. מי שרוצה, יש פה שני דברים מעניינים. הדבר המעניין והמרשים ביותר מבחינתי ברובע הארמני זה השער של הרובע. שער ברזל כבד, אתם לא רואים אותו כי הוא פתוח כרגע. אם כשנעבור מישהו יציץ לתוכו, יראה בצד שמאל שער ברזל ענק. משומן עד משומן עד הסיפה האחרונה, כי כל ערב סוגרים אותו. אדם שמאחר מגיע אחרי 10 בלילה צריך אישור למערכת התנועה כדי לחזור הביתה. השער הזה עם בריחי ענק, הנה אנשים כבר הלכו לראות אותו, מאוד מאוד מרשים, מאוד מאוד נחמד. זאת הכניסה היחידה לרובע? זאת הכניסה המרכזית, יש כניסות סביביות שנפתחו בזמן האחרון, אבל כן, מאוד מפחדים. הדבר חשוב ביותר, זאת זה לב הרובע. לב הרובע. קולך דועך. אולי דועך? לא, שומעים פה. אני מכשיר. אני דועך? לא. זה בסדר להגיד. שומעים פה. זה יכול להיות הסובבות, זה הכל. בסדר? המבנה המרכזי ברובע הארמני, ונזכיר אותו אחר כך בהקשר מאוד חשוב, הוא כנסיית סיינט ג'יימס. כנסיית יעקב הקדוש. יעקב הקדוש הוא אחיו של ישו, הוא ראש הקהילה הנוצרית יהודית בירושלים. מבחינת הנוצרים הוא מייסדה של הכנסייה הראשונה כקהילה. ולכן הוא דמות מאוד מרכזית. הארמנים מרגע זה טוענים שהם הגורם הנוצרי הוותיק ביותר בעולם, כי הם נוצרים אותנו סיינט ג'יימס, והטקס, כל 26 בנובמבר, יש טקס שמציין את דוד ואת יעקב, שני המייסדים של ירושלים. דוד מייצג את ירושלים הארצית, ויעקב מייצג את ירושלים השמינית. נדבר על זה בהמשך, מאוד רלוונטי למסורות שעוד מתעכב עליהן מי היה סיינט ג'יימס? סיינט ג'יימס הוא אח של יעקב. הוא אח של ישו. יש לי כוח. גילון. ב-1550 הסולטן אל מוסטנאציר, סולטן אל מה? כל כך עייף שאני צריך להבין על מה אני מדבר, בסדר? לקראת כתגובה לפלישה טורקמנית, הוא מחליט לבצר את ירושלים. הוא עושה את זה מאוד מהר, תוך 3 שנים. אל מוסטנאציר. אני צודק בהגייה? פלוס מינוס. מדובר, יפה, מדובר בסולטן אבאסי שמגלה שמהצפון יוצאת אוכלוסייה טורקמנית מחורסן ומתחילה להתקדם במהירות לכיוון לב הממלכה שלו. ב-1055 נכבשת דמשק ולקראת נכבשת בגדד, סליחה, ולקראת הפלישה, לקראת ההכנות לפלישה, מבצרים כמה וכמה מקומות, בין השאר גם מבצרים את ירושלים. ירושלים בוצרה
כבר בתקופה הביזנטית, לא עוד נדבר על זה, ב-444 בונה הקיסרית תאודוקיה חומה, או קצת אחר כך, כי אז היא מתחילה את המפעל שלה, אבל זה אני לקח כמה שנים, בונה הקיסרית תאודוקיה חומה גדולה מאוד שמקיפה את העיר, היא מושפעת מהזיהוי של האזור הזה כציון, ומצטטת את הפסוק המפורסם בתהילים, הכתיבה ברצותך את ציון תבנה חומות ירושלים, והנה הכנסייה מייסדת את העיר החדשה ירושלים, והגיע הזמן להקיף אותה בחומה, והיא מקיפה אותה בחומה מאוד מסיבית, שחלקים ממנה התגלו דווקא מחוץ לחומה הטורקית באזור שער ציון, ראינו בסיור הקודם קטע קטן באזור בית ספר גובאט, וקטע אחר בחפירה מ-2007 במדרון הדרומי של הר ציון, מדובר בחומה מאוד גדולה שמחזיקה מעמד כמה מאות שנים, ואז היא חרבה ברעידת אדמה במשך כמה מאות שנים נוספות, ואני לא אכנס כרגע לתאריכים כי אני עייף מזה. העיר פרוזה, וב-1055 כשבונים את החומה החדשה בונים אותה בקטעים מסוימים על גבי חומה קדומה. 1055? כן, חלבנים. לא, חלבנים הגיעו ב-1099. זה פטמית, לא? תקופה פטימית, סליחה. פטימית, כן. לא הבא, זה תקופה פטימית. גם מה הכוונה חומה חדשה? בונים חומה. אבל יש חומה. עכשיו, אין חומה. החומה הביזנטית קרסה בשני רעידות אדמה גדולות, והיא קיימת רק בבדלים חלקיים ביותר. בסדר? רעידת אדמה שחריבה את סוסיתא. כן, כן. הרעש השביעי? הרעש השביעי הגדול, כן. 1033, לא? בשם. 1033. לא, 700. לא, הרעש השני. הרעש של 1033. לא רעש השביעי, זה הרעש הגדול של 1033. 1033 יש רעש אדמה ברמה של 7.2. הערכה שלנו היום ריכטר. רעש מאוד גדול עם השפעות בכל המרחב כולו, חלקים גדולים מירושלים, אזור רמלה, הרבה קטעים ספגו קשה מאוד את הרעש, וכנראה שמעט בדלי הקירות שעוד היו נעלמו, וכעבור 20 שנה, 20 וכמה שנים, מחליטים להקים מחדש את החומות. הבנייה נעשית מאוד מהר, העובדה שבונים חומה היא כנראה נעזרת בעובדה שיש הרבה הרבה חומר בנייה, פשוט מרימים אותו. אז ב-1972 מבצעים פה במשולש הזה, מבצע פה יורם צפריר, חפירה מאוד חשובה, וחושף מתחת לשער הטורקי, שער קדום יותר, בסדר? מגדל איובי ותחתיו עוד שרידים ממש במשולש הזה, ואנחנו מדברים על חומה שקיימת פה עוד לפני הסיפור הטורקי, חומה שמשאירה חלק גבוה מהרכס המערבי מחוץ לחומה. אז השנה של החומה הזאת זה 1055? לא, לא, השנה של החומה, לא החומה הזאת, אלא החומה הזאת. רואה אותה? מי שעומד שם יכול לזוז לרגע. כן, יזוזו שנייה? זאת החומה. של 1055. היא טיפה יותר רחבה מהחומה הטורקית, רואים אותה גם בצד השני, בסדר? והיא שימשה גם כבסיס לחומה צלבנית, יש ויכוח כמה צלבנים בנו חומה וכמה הם השתמשו באלמנטים קיימים, אבל זה גם קו החומה בתקופה הצלבנית. ואיפה השעה? כן. השער של החומה הזאת יותר למטה. השער של החומה הזאת הוא שער יפה. השער של החומה הזאת התגלה כ-100 מטר ממזרח לנו. ב-1974 מחליטים לבנות חניון תת-קרקעי ברובע, ושולחים את אהוד נצר לחפור מחוץ לחומה כדי לבדוק איך פורצים את הקיר, והוא מגלה מגדל
גדול, מגדל איובי גדול, עם כתובת של אל-מועסם איסא, כתובת מאוד מפורסמת שהיא סובבה בזמנו ברוקפלר. כמובן המנהרה לא נחפרה, אבל חלק מהאולם הפנימי של השער אפשר לראות בגן הפנימי. למה מעבירים את השער לפה בתקופה הטורקית? זו שאלה מעניינת, אבל בואו ניכנס פנימה. סליחה, החומה הזאת היא ממתי? החומה הזאת היא 1055. כנראה שיש לה גם תוספת כלבלית. מבחוץ אפשר לראות שיש גם לקיר התחתון. אבל החומה של 1055 לא נבנתה על משהו כתוואי קדום יותר? כנראה שלא. היא משאירה את האזור... זאת אומרת שהיא הראשונה שמחלקת את הארציון לשניים. או מחלקת, מפרידה את ירושלים מהארציון. כן, הארציון לשתיים, אכן. זה אחרי רעידת האדמה? כן, כן, אבל אנחנו, אני בחוץ... כן, ברור, אבל איך? נמוך. כן, כן, לא, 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 לא נספיק. לא נספיק. ירושלים מדלגת בין שלוש נרטיבים. אל תנסו לתקן, זה לא ילך. חבל על המאמץ. אני מנסה שנים כבר הולך. בין שלושה גרסאות שונות. אמרתי ולא עובד. נעבור לאותיות. נגיד ג' והדבר היותר פינפונג הזה, שכל אחד יושב על גבי מישהו אחר. זה לא שהיהודים, שהנוצרים יושבים על גבי יהודים, המוסלמים יושבים על גבי נוצרים, זה התערובת, התערובת הזאת היא התערובת. אז קודם כל, אורבן ג'ונית שלנו הוא ערך נוצרי חשוב מאוד. שהרי יש בגרמה שחזמה למקום אומר דלב הבדים ואומר ירושלים ירושלים ההורגת את הנפיעים והסוכלת את השלוחים אליי עד כמה פעמים חפשתי לקבץ את בניי הוא אומר, אני רציתי לקבץ את בניי כמובן בשמו של אבא וזה לא עלה וימי ביתכם נשאר לכם חובה ואני אומר שאני לא תראו לי, זאת אומרת, אני לא הופיע פעם נוספת, עד שלא יישאר, עד שכל עוד יישאר אבן על אבן. זאת אומרת, התגובה מובאת, כנראה לי כתבה כמה דורות אחרי שהאירוע קרה, לא מפתיע, אבל הוא גם ערך דתי חשוב מאוד. ערך דתי שאומר שני דברים. ערך דתי אומר שוב בא ואומר, חבר'ה, היהדות מתה. והיא נעלמה, ומי שלא מבין את זה, מוזמן לעלות לערבי ולראות את הטקסים בכנסיית דומינוס פלאביס, כנסיית היחידה בירושלים, שפונה מערב הרב הרב. עם חלום גדול ומרשים שפונה להר הבית ואחד הדברים הנכונים, כיוון שיש רווחה, שומעים את המלכים. ובכוח מתחילים לשקוף, כל מיני צורות, כל מיני צפות, כל מיני
בסדר? אבל זה ערך יהודי, והם מאמינים שעד שזה לא יקרה, עד שירושלים לא תיעלם לגמרי, ירושלים הארצית, לא יופיע ישו עוד פעם. עכשיו צריך להבין, הנצרות במקורה הייתה דת של אפוקליפסה קצרה. מה זה, מה ההבדל בין אפוקליפסה ארוכה לאפוקליפסה קצרה? הבדל מאוד פשוט. כשלדת באמת מנהיג, והיא בטוחה שהמנהיג הזה אמור להגיע מיד, היא חושבת בדברים קצרים. לאט לאט היא עוברת טרנספורמציה והיא מתחילה לחשוב על תהליכים ארוכים. אני לא רוצה לעשות השוואות לרבי כזה, שבאמת עכשיו אנחנו חושבים שהוא צריך לחזור ממש. הוא לומד, אבל איך הוא לומד? אלביס לומד, והם אבל בסדר? אבל זה באמת תהליך מעניין שמעבר מאפוקליפסה קצרה מתקווה להופעתו של המשיח מיד, ואז מגיעים בסופו של דבר לשלב שבו אתה רואה את העיקר ה-13, המהירות, העיקר ה-13, המאמין שהיה משיח, אבל זה היה פעם. אז הברית החדשה בשלבה הראשון של אפוקליפסה קצרה, הם אומרים, חבר'ה, אתם רוצים שיש להגיע? אתה רוצה פה. ידעו שלא יישאר ממוצרים. עכשיו, השלב השני, זה פחות חשוב. למה זה קורה? כי הנוצרים יורשים את היהודים. ואתה לא יכול לרשת משפחה. אתה חייב להרוג אותו בקרפן, ורק אז יש טקס מכונן, שבו היום אתה מגיע לבית דין, ומאשרים לך צבא, ואתה מחליט את הבן אדם הזה. אז כמובן שהטקס המכונן של הנצרות, הטקס הפרידה מישו, הוא אותו סעודה אחרונה מפורסמת, מופיעה בכמה מקומות. סנקלום? כן, אז אנחנו נמצאים כרגע בסנקלום, ואני אקרא את המספח מדי. בטקסט, בשינוי בין האבנגליונים השונים, כידוע, מדובר בסדר פסח. מה סדר פסח? בא לייצג את זה ליהדות? את הגאולה, את הגאולה. ומה מייצג את הגאולה בסדר? הקורבן. הקורבן מייצג את הסיסיונות הזמינה. והנה, ישו שמגיע לפסח ולא עובד. נמצא בתוך מבנה ששייך לתלמידה, בכי שם, בירושלים, לא מבצע את הטקס המקדש, מגיע לעסוק את מוכלל הסדר, ומשהו חסר על השולחן, מאוד מאוד חסר על השולחן. היום אנחנו מרגישים את זה, אז ירגישו את זה היטב. וישו בליב מתבלבל, מרים את הכוס ומברך, מרים את המצות ומברך, וכשרוצים לדעת מה הקורבן, הוא אומר, הקורבן זה אני. היין הוא הדם שלי, הלחם הוא הבשר, מרגע זה, אם אתם רוצים להתחבר אליי, דם ובשר. וזו הצורה שלכם, שתו יין, תאכלו לחם ותהיו חלק ממני. דני דידרו, האנציקלופדיסט הגדול, היה אתאיסט גדול, אבל לא יכל בתקופתו של לואי ה-16 להיות אתאיסט, כי אחרת היו עושים מה שעשו ללואי בשלב השני. עשה תרגיל מאוד מעניין, כותב בערך המיסה, עד היום כמובן שהנוצרים חוזרים לזה בטקסט המיסה, כותב, מיסה, עיין ערך קניבליזם. אוכלים בני אדם, באמת. אז זה הבייס לכל הטקס הנוצרי, שהוא טקס פיזי. העולם הנוצרי, בניגוד לעולם היהודי, רוכב על גבי דת שהמרכיב הבסיסי שלה הוא פיזי. אתה צריך לראות את האל, אתה צריך לגעת בו, אתה צריך לחוש אותו. כל מיני רעיונות גבוהים ומופשטים
הם לאו דווקא רעיונות שנתפסים אצל המוני העם. זו אגב הסיבה שצריכים לראות כמו היה ויכוח גדול מאוד בין הפרנציסקנים במאה ה-13, האם לישו היה ארנק או לא? אומברטו אקו, הפילוסוף והסופר, כותב ספר מאוד משעשע, מלא דם, על השאלה האם ישו צחק או לא. כי אם הוא צחק, תכון, טוב, אם הוא לא צחק, אז צריך להרוג את, את מי שנותן בדיפות. ממש כמו שסטלין עשה. אבל אם ממש ברור, מדובר בסוגיות שהן סוגיות מאוד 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 חשובות. קודם כל, שוב, לנו כיהודים קשה להבין, אבל הפריזמות, הפריזות הגדולות בנצרות, זה השאלה על היחסים לתוך המשפחה. אנחנו יודעים שיש אבא, בן ורוח קודש, מה הקשר ביניהם, מה היחסים ביניהם. לנו זה נשמע נורא נורא מוזר שאנחנו מתעסקים במשפחותולוגיה הזאת. אצלם זה שאלה של בסיס האמונה, ועל זה יש מחלוקות בין הכנסיות השונות. לאורך כל התקופה הביזנטית יש כמה ועידות ששואלות אם לישו יש טבע של אדם, או טבע של עץ, או שני צבעים, או אין לו צבעים בכלל, ויכוחים שלנו הם לא כל כך מוכנים. בסדר, אז אני רוצה לדבר כרגע על דוד. דוד הוא דמות מפתח בנצרות. למה הוא דמות מפתח בנצרות? כי דוד הוא המלך, גם המלך שלנו וגם הפרוטוטיפ, ההקדמה למלכותו של ישו. ולכן ישו הוא ודוד מחוברים. ישו הוא צאצא ישיר, לפחות בפי האבנגליונים, של דוד. דרך אגב, איך הוא צאצא ישיר? לא. למה לתת לעובדות לקלקל? אז אביו של ישו הוא מצאצא בית דוד? אבל כששואלים אותו, זה לפחות מה שקורה בספר. השבט עובר דרך נכון. זה עצמת היהדות של אותה תקופה. כן, זה עצמת התקופה, אבל בואו נחזור שנייה. מה היהדות? חבר'ה, אני גם צריך לחשוב. חבר'ה, גם אני צריך לחשוב על מה שאני אומר. אז ישו בעצמו, על פי לוקס, שואלים אותו, תגיד לי, אתה משיח? הוא לא עונה, אבל אומרים לו, השנייה, אבל אם אתה משיח, אז איך אתה בן אלוהים? אז הוא מביא קטע מתהילים ויאמר עליהם איך יאמרו כי משיח בן דוד הוא, ולא דוד אומר בספר תהילים נאום השם לאדוני היושב לימיני עד השיט אדום לרגליך. הוא אומר, כן, אפילו דוד מודה שיש מלך גדול ממנו. ישו אף פעם לא אומר שזה הוא, אבל מתוך הטקסט אתה מבין מתכוון לעצמך. בסדר? ישו הוא מלך מבית דוד, על פי התפיסה הנוצרית. ולכן ההיכל שבו הומלך ישו, הומלך דוד, והמקום שבו נשמר כתרו, והבית שלו, הוא מקום מרכזי בנצרות. מעל הבית שלו יש את השלב הבא. חבר'ה, מאוד מאוד פשוט, כשאתה מתאר דברים פיזיים בנצרות, לסדר דברים במקומות. בסדר? לדוגמה, אם מסבירים שישו בצליבה שלו הוא כפרה על חטאו של האדם הראשון, אז הוא נצלב, והדם שלו מהצלב נזל למטה ופגע בגולגולת של האדם הראשון שנמצאת למטה, מתחת לצלב. זה פיזי. עכשיו, אם
ישו או הכנסייה ממשיכה דרכו של ישו היא המלכות האמיתית, ברור שהמקום שבו נוסדה הכנסייה תהיה ליד המקום שבו נוסדה המלכות הקודמת. ואז מעל ביתו של דוד נמצא הבית, לא שישו גר בו, כי ישו אף פעם לא היה תושב בירושלים, הוא נולד בבית לחם על פי מונטי פייתון ובגליל לפי סרטים אחרים, אוקיי? ובירושלים רק מבצע את האקטים הסופיים, הוא מבקר פה בגיל קטן, הוא מגיע לנדד ועושה בלגן, אבל רק בגיל מאוחר מאוד, אז לא מחפשים את הבית שלו, מחפשים את הבית שבו נוצרה המדינה. והבית הזה הוא בית מאוד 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 חשוב. בסדר? אז אני מנסה לדלג למעשה השליחים. מעשה השליחים, הברית החדשה מתחלק לשני חלקים, לשלושה חלקים של הכל דבר בצהל. בסדר? החלק הראשון מתאר את חייו פועלו של ישו וכמה אבנגליונים שאין ביניהם חפיפה. החלק השני עוסק בבניית הכנסייה, זה חלק מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד מעניין, והוא מורכב משני חלקים, ממעשה השליחים, שמתאר את בניין הקהילה של הכנסייה. כנסייה, בניגוד לתפיסה שלנו, היא לא בית, היא קהילה. ממש כמו שאצל הרבה יהודים, ובצדק מסוים, בית כנסת הוא לא מבנה, אלא מוסד כללי שאליו אתה משתייך כשאתה נמצא באיזשהו יום עצמי הזה משייך בכנסת הזה ואני משל מזמין אז הכנסייה היא מוסד ואם הכנסייה היא אחודה אז יש כנסייה הקדושה לדוגמה הכנסייה האורתודוקסית הכנסייה שהולכת בדרך האחת והכנסיות האחרות הן הטרודוקסיות שהולכות מחוץ לזה או הכנסייה הקתולית, הכנסייה העולמית, שהיא גוף כנסייתי, לא מבנה, היא קהילה. והמקום שבו נוסדה הכנסייה הראשונה, על פי המסורת, זה הבית שבו גרים חמישה מהשליחים. זה הבית שבו מארחים את ישו לסעודה האחרונה. וכאן, במקום הזה מגיע פאולוס אחרי מסע שלו, ארוך שלו, מעבר לים, אוסף קבוצה של אנשים וברשות יעקב אחי ישו מקים את הקהילה הנוצרית הראשונה, את כנסיית האם. מרגע זה המקום הזה מוגדר כציון חדשה. אם יש את ציון הישנה, את ציון היהודית, הלא היא, הר הבית, הר ציון, כאן נולדת ציון החדשה. והביטוי ציון הקדושה, ציון החדשה, מגיע לשיא בתקופה הביזנטית. עכשיו, זה שעושים פה קבוצה של אנשים, זה לא אומר כלום, זה לא אומר שזה תופס. מי אומר לנו שגם אלוהים עושים? שוב, מי שיגיע לשוב באחד הפסים של המקום הזה שפתוח, נגלה שממש מעליהם יש קפלה. מבנה עם כיפה, עם מצבה, מצבה לבנה חשופה. ובו, על פי המסורת של כמעט כל הכנסיות כולה, נחה רוח הקודש של השליחים. השליחים הגיעו לפה, מחב של ישו, כמה שליחים יש? אחד. יש עלי אחד מוצדק לסורים מהמאה. אבל אני מצד השם יצא שליחים? יפה, מחליפים. יש כמה את השלם? דיברנו עליו, קמנו עליו, הוא הכתוב של הצבים עליו. בואו לא נתחיל, כי אתה יודעת אני במשך. בכלל זה, אני חושב סטנות. אבל לא פה. של מונטי פייתון, לא, לא פה. אבל מדי... יש פה מצלמות מי ששש. יש מצלמות ויש לי שעון, יש לי בדיוק 10 דקות לפני שגרשו אותנו. אז אנחנו נמצאים ממש צמוד לקפלה שעל פי המסורת הנוצרית, שבועיים אחרי שהשליחים מתכנסים ומקימים פה את כנסיית ירושלים, הם מתכנסים פה עוד פעם, ואז נחה להם רוח
וכל אחד מתחיל לדבר את כל הלשונות שבעולם. מי מדבר כל הלשונות? יוסף. מה? יוסף. יוסף במצרים. הוא מדבר באופן... לראש, שלמה. סננרים. עוד בולטת לדמותו של שלמה. בסדר? יש פודקאסים מאוד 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 נחמדים שלה. כן, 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 כן. כן, אבל יש פודקאסים מאוד מאוד מעניינים שבו עומדים כל מיני אוונגליסטים ומתחילים לדבר בשפות לא מובנות, כי נחל הם הרוח, טוב. זה בסדר, אף אחד לא. וטקס אוונגליסטים מאוד מקובל. אבל ממש מעלינו נמצאת קפלה שעל פי מסורת נחה רוח הקודש בו על השליחים, אז המקום שבו ישרד ישו. המקום שבו הוקמה כנסייה, אותו מקום, הוא המקום שבו נולדה כנסייה שתחליף את המקדש בירושלים. וריטס ישראל, נולד ישראל. זה הסיפור הנוצרי של המקום. בתקופה הביזנטית נבנית פה כנסייה ענקית, מרשימה מאוד, אנחנו מכירים אותה ממפת המדבר, נבנה רחוב שחלקו על הכפר היה בתקופה הרומית המאוחרת, נקרא הקרדו, הקרדו הדרומי, החלק הדרומי של הקרדו, מכנסיית הקבר ואילך, הוא קטע ביזנטי שנמצא בצורה מאוד מרשימה, שמגיעה בצורה מאוד מרשימה עד לשער כנסיית ציון. עליו, מדי כל אירוע יש תהלוכות שמחברות את כנסיית הקבר עם אביה ציון, עם ציון החדשה. זה פה. בסדר? אז אנחנו נמצאים בציון החדשה. המושג הזה הוא מושג קריסטולוגי, מושג נוצרי, שיש לו קונוטציות מאוד חשובות, והן קונוטציות אנטי-יהודיות. בסדר? במאה ה-12 בונים את המבנה הנחמד שבו אנחנו נמצאים עכשיו, מעל כנסייה צלבנית, שיושב על חדי כנסייה ביזנטית, אני אראה אותה אחר כך, אנחנו לא נוחסים, אני אראה אותה אחר כך, חלק מהשאר שלה נמצא מידי חב"ד, חמותי עם ילדי חב"ד, ובקומה השנייה, מעל המקום שבו דוד חי, נמצא המקום שבו ישו חי, ישו התגלה. אז אנחנו נמצאים פה בתוך המבנה. המבנה הזה, לא נספר את כל סיפורה, אבל המבנה הזה עד המאה ה-16 היה מבנה נוצרי. היהודים נכנסים, ושוב, אני רוצה לדבר קצר, אולי נספיק לדבר על זה אחר כך, נכנסים ושואלים, שנייה, אם זה דוד, אז דוד שלנו. הם מפעילים לחץ גדול מאוד על המוסלמים, שיגרשו את הנוצרים מהמקום, והמקום הזה יהפוך לזמן יהודי. ובסופו של דבר בשני אקטים, היהודים מצליחים לקבל את זה תקופה מסוימת לידיים שלהם, ואז מגיעים המוסלמים, תקופתו של סולימאן המפואר, ושייח' סופי, בשם אלג'מי, מסלק מפה את כל הטומאה, כפי שכתוב בכתובת הנחמדה שנמצאת לידינו, בסדר? ומרגע זה, האתר הזה הופך להיות אתר מוסלמי. המוסלמים מוחקים פה כל סמל נוצרי שהם מכירים. יש סמלים נוצריים שהם לא מכירים, יש פה שני סמלים בולטים שהושארו במקום הזה, ויש סמל שלישי שנוסף לפה בשנת 2007, בסדר? אז... מה? את הגפן אתה משאיר? את הגפן אפשר, כן, נכון, אתה יודע, יש פה שלושה. אז קודם כל נתחיל בדבר החשוב ביותר שנמצא פה במרכז, ואני יודע שטיפה חשוך, אבל בחלק העליון, בעיגול העליון, גם הזה וגם השני, יש שני כבשים שמחזיקים דגל. כבש שמחזיק דגל. נכון, לא, היית כבש שמחזיק דגל? פה רואים את זה יותר טוב, כאילו מואב. רואים את הכבש עם הכנפיים והדגל? הרבה דמיון. יפה. לא, זה לא הרבה דמיון, אפשר להיות כבש. את הכבש רואים את הדגל המשולש מאחוריו, רואים? זה לא שזנבות כאלה? כי הרי הדגל של נצרות היה בלתי משולשה. הכבש הוא הפרק המרכזי במיסה, והפרק המרכזי במיסה, והכין את זה מוצרט נפלא,
ובח בשני קטעים בצורה לא רגילה, ואפילו הופיע בקונוטציה שהמציאה יצחק רבין, לדמות הזאת, הדמות הזאת מכונה בנצרות אגנוס דיי, זה האלוהים, הקורבן האלוהים. בסדר? והוא מייצג הרבה פעמים בסצנות, בעיקר בתקופת הרנסנס, ליד רגליו של ישו רואים כנס קטן. בסדר? אצלנו מיאליק, אצלנו מסמל אחלה מנגל. כן, כן, גם אצלם, רק שאצלם המנגל הוא קדוש. בסדר? תומרקין משתמש בזה הרבה. מה? תומרקין, זה הכל. כן, תומרקין משתמש בזה הרבה. עקדת יצחק. כן, ואני עוד לא דיברתי על קדישמן. כן. שאצלו יש אגנוס אחרי אגנוס אחרי אגנוס. נכון. טוב. הפרט הבא, זה הפרט הקודם. רגע, ארי, תמשיך לזרור כאלה כבשים לנו. מה? אתה אשם לזרור לנו כאלה כבשים, אנחנו נרדם. כן, כן. לכן ספר לי שניים. אני תמיד נרדם. אני נרדם תמיד בכבש השישה עשר. בסדר? מעניין. מעניין, למה? שאלו איך... אם כבר מדברים על הכבש השישה עשר, ולשאול את יונתן, אז יש פה איתור של גפן, בסדר? נדבר עליה אחר כך. גם גפן מייצגת את ישו. לא רק יין, ישו מייצג את הגפן. באחד מהמשלים, הפרי המבוחר של האלוהים, לא, ישו, ולכן ישו מסתמן בגפן. איפה הגפן? הגפן פה מהתחלת האדם. אתה שים את הסמן השני, המון הגבוה. והסמן היפה ביותר זה כמובן הסגנאים או הפלמינגו, יש לי פה, ואנחנו עוברים, אני צריך את הפלמינגו. הפלמינגו, יש לו חזה אדום. למה יש לו חזה אדום? כי כשהילדים שלו נמצאים בצרה, הוא מכניס את המקור שלו, שולף את הלב ומאכיל את הילדים שלו. ולכן הוא כמובן, הוא סמלו של ישו. אז רואים את הראש של שני הגוזלים, רואים אותם, נכון? אוכלים את הלב של אמא. איזה ילד לא אוכל את הלב של ההורים שלו? אבל האמא אוכלת את הלב. זה סמל פולני ידוע. כן, של האמא. רק הסבאים. כן, רק הסבאים. והם כמובן, אם אתה מגיע למצוין, כן, כי הוא יושב על פרצוף סטטי. בסדר? טוב, אז זה בהחלט סמל ניצחון מובהק. השאלה אם העמוד הזה עמד פה או לא, היא שאלה טובה, כי הכיפה עצמה היא כיפה עמוד. אבל עמוד הזה השני הוא גם עמוד יותר צלבני, אז יכול להיות שפשוט הוסיפו את השאלה. הפרצוף הזה זה הבולבולית של אדם הראשון. יש מה שאמר? שזה ריבות הארמות טיפה הוא שם. נכון, אבל אני חושב שזה מה שאתה. הוא עדיין ניתן לראות את האב של מוסיקה, את הדין הבא. זה מאוד לא... הרי מה? מה הקיפה שנשארה? מה הקיפה את המוסלמי שמקבור? שמעסיקה את דין הבא. זה היה שם מקדשת לדאות. בסדר? דאות המלך הוא דמות חשובה מאוד, ואני מדבר עליו בין כל מה שנעשה. זה נראה הכי, כאילו, נראה לך את זה שקשור יפה, נכון. כן, אבל קשה מאוד פה. זה השנייה. זה הגדלה או השנייה? אני רוצה להשתקלה על השלישי. זה השלישי. זה השלישי. זה השלישי. זה ביקורו של יוחנן פאולוס השני. אז עוד דקה, אחרי מאמץ גדול ורב מעללים שאפשר לדבר עליו הרבה, עם מחוות גדולות של כנסייה הקתולית כלפי הוואקף,
הירושלמי והרשות הפלסטינית מאפשרים לאפיפיור לשים פסל סמי נוצרי, בסדר? הפסל הזה הוא לא צלב ממש, אבל הוא צלב מקופל, הוא צלב לפני שהסיפור הנוצרי הזה שאדם הראשון נטע עץ, נוח השקע אותו, בסופו של דבר הכסף פשט ידיים הפך להיות צלב, אז הצלב עדיין במצב קוברי, מהצלב הזה יוצאים שבעת המינים שהם מייצגים כמובן את הצלב שעליו ניצב ישו. מבחינת הנוצרים זה צלב, מבחינת המוסלמים זה לא צלב, וכולם כולם. מבחינת היהודים זה צלב עם סטטוס. כן. זה למשיח, תמיד הוא המשיח. האתר הזה שייך לוואקף המוסלמי, בוא נדבר על זה כשנתניהו. אריה, מתי כתבו את הברית החדשה? שבאותו חן אנחנו נמצאים, במתחם שנבנה, הוא קומפלקס שנבנה בהרבה שלבים, חלקו ממש על סף המאה ה-20, מהתקופה הביזנטית ועד לעת החדשה. הוא כולו, עד 1948, כולת מגורים של משפחה אחת גדולה, משפחת דז'אני, או כפי שהם נהגו לקרוא להם בירושלים, דז'אני דאודי, בסדר? וכ-89 משפחות גרות פה בערב מלחמת השחרור. יש להם בית ספר משלהם, יש להם שני מסגדים, בית קברות, שעוד מעט ניגע בו, אפילו מעניין מאוד. למרות שאבי המשפחה קבור בגן העצמאות. כן, מנסי. כן, כן, נזכיר אותו אולי. דרך אגב, הוא קבור פה בשני מקומות. יש הרבה מקומות. ולמעשה כל המתחם כולו הופך להיות מרכז פולחן. דוד, דמות מאוד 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 חשובה באסלאם, הוא אחד מה-40, אחד מהנביאים הראשונים, והוא היחיד שאללה עושה לו זובור. אני נותן לו את הזובור. הזובור הוא הספר, ספר השירים. אין, בניגוד לברית החדשה שבה יש ציטוטי תהילים על ידים ועל כמוש, בקוראן אין ציטוטי זובור, אבל אנחנו יודעים ש... הוא היהודי הכי חביב עליהם אחרי משה, ובזה נגמרו היהודים החביבים. ובזה נגמרו היהודים החביבים. כן, כמובן ש... גם אליהו. בניגוד. אליהו לא יהודי אצלם. בניגוד, בסדר, כן. הוא ירוק. הוא ירוק. הוא ירוק. הוא ירוק. אליהו באמת לא יהודי, הוא ישראלי. אני שמעתי. אבל מה ישראלי? הוא גילדי. הוא גילדי, כן. אני רואה שעשית הבדלה. אז ברוכה להפסיק להפסיק. אוקיי, אז אנחנו באמת נמצאים עכשיו עושים פה. אז איך הפך להיות יהודי כל המתחם? זה מאוד מעניין, אני גם בורים רגע, אבל אני מבקש, אני כבר, אני חייף, אני קצת אינטרסים. חבר'ה, בפעמיים בשנה עושים פה מואסם, עולים פה לרגל המוני מוסלמים, ואז אין מספיק מקום, המקום שבו היינו עכשיו הוא מסגד, והמקום שנמצא מתחת לרגליים שלנו הוא מסגד. אבל כשיש המונים אין מספיק מקום, ואז בונים את המחר בנוסף, שהופך למעשה את כל המתחם הפתוח למסגד, ואפשר להתפלל בכל המתחם כולו. למה פעמיים בשנה? למה פעמיים בשנה? כי זה משכן נגד לפעילות נוצרית, בסדר? הנוצרים, האורתודוקסים והקתולים מציינים פה שתי תאריכים. מציינים פה ב-26 באפריל את יום דוד ויעקב. בסדר, אצל הארמנים זה מאוד בולט. הם קוראים פרקים שקשורים לדוד המלך
מהברית החדשה, והם קוראים את אותם שני קטעים במעשה השליחים שמציינים את ייסוד כנסיית ציון על ידי יעקב. למעשה זה שני שלבים, שני מייסדים, אחד מייסד את העיר הקדומה ואחד מייסד את העיר הרוחנית, מצוינים באותו יום, ואז עולים לרגל המוני נוצרים לפה, בהתחלה ארמנים ואחרי זה האורתודוקסים, ועוד תאריך מאוד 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 חשוב, והוא יום פטירתו של דוד המלך. מתי היום הזה חל? למה שבועות? פנטקוסט. כי בפנטקוסט נחה הרוח על השליחים. וכיוון שנחה הרוח על השליחים, העלייה לרגל המרכזית הייתה פה, ואז התחילו לציין פה על ידי הנוצרים את מותו של דוד, שדרך אגב לא נקבר פה על פי המסורת הנוצרית עליו בבית לחם. מה כתוב במלכים פרק ב'? וימות דוד ויקבר אל אבותיו בעיר דוד. ולכן לוקס בפרק ב' כותב, פרק ב' פסוק 4, כותב עיר דוד היא בית לחם. כי איפה אבותיו קבורים? בבית לחם. לא היה לו עמוד ענן. בדיוק. כן. לא, זה אומר שלמסורות קדושה יש אווירות. יש אווירות מדהימה. ברור, ברור, ברור. אבל לפחות בתקופה הביזנטית, לפחות בתקופה הביזנטית, פה דוד גר. שם דוד נקבר. בסדר? בתקופה הצלבנית, הדברים עוברים שינוי. אבל אני אעשה הפסקה של 3 דקות. יש פה שירותים, יש פה שירותים בתרומתו של איברהים פחה, בעורבה של איברהים. תוכלו לארגן מניין, אני כבר עשיתי את זה לפניכם. אז מי שרוצה מי יכול ללכת... אני אעשה אקט יהודי הרבה יותר חשוב, ישתה קצת מים. אני מעדיף שתשתה קפה, אני מגרוש אותך. אנחנו מקימים פה מנזר שנקרא מנזר ציון. המנזר הזה מורכב משני חצרות, אנחנו נקים בתוך חצר אחת, החצר השנייה נמצאת למזרח לנו. ליד החצרות האלה יש מבנים, מבני מגורים, היום יושבים בהם אנשי ישיבת התפוצות, ולמעשה עד למאה ה-16 המקום נמצא בחזקה פרנציסקנית, זה מרכז הפעילות הפרנציסקנית, זה מרכז מאוד מעניין בקשר של הסיפור הירושלמי, כי הפרנציסקנים מהבחינה הזאת הם הנציגים של הקתולים בירושלים, ומרגע זה הרבה סיפורים ירושלמים הם סיפורים פרנציסקנים. אם נזכרנו כרגע את הזיקה של דוד מהר ציון במרכאות, שני סיפורים שהפרנציסקנים מטפחים בהתלהבות, ומרגע זה דוד לא רק גר פה, הוא גם קבור פה. אז הפרנציסקנים לוקחים אתרים נוספים ומחברים להם מסורות נוצריות, שני האתרים שמוכרים לכולנו זה קבר דוד ויד אבשלום, קבר זכריה ויד אבשלום, שני מצבות שהן מצבות של כנראה כהנים גדולים או לפחות דמויות מפתח בימי בית שני, בשלהי ימי בית שני, מאוד דומים, הצביעו על זה לאחרונה לקבר הורדוס שנמצא בהרודיון, מהנחה שזה באמת זיהוי נכון, אבל הפרנציסקנים מציינים שם את קבר זכריה ואת קבר אבשלום. למה קבר זכריה וקבר אבשלום? כי זכריה הוא הנביא שנהרג במקדש. ואם ישו אומר שירושלים תחרב כי היא הורגת נביאיה, לוקחים את האנשים לקבר זכריה ואומרים להם, אתם רואים את הקבר? היהודים בנו קבר. למה יד אבשלום? חבר'ה, אם ישו מייצג את דוד, אז אבשלום מייצג את המורדים בדוד. מי המורדים בדוד? היהודים. ולכן היהודים בנו אנדר, מקדשים את המצבה של אבשלום ובאים להתפלל לידה. כי הם מקדשים את המרד בבית של אלוהים המיוצב על ידי. אז הסיפורים האלה כל כך חזקים שהם לימים יהפכו להיות חלק מהסיפור היהודי של המרחב. בסדר? באיזשהו שלב אף אחד לא שואל איך זה התחיל. מתחילים לספר איך זה נשמע. אז תוך כדי ישיבה בסוכת דוד הנופלת,
בואו אנחנו נקרא את המקורות. שטורי הפרחי שמגיע לפה בסביבות 1335-1315, משהו באמצע, אומר ויית אוהלו, מדבר על האוהל, הוא האוהל בציון, והנך רואה עד היום אוהל הזה עומד בתחילת הווייתו, והוא בכיפה כנגד הר מוריה לדרו, והכל קוראים לו היכל דוד. מי זה הכל קוראים לו היכל דוד? אין פה יהודים בתקופה הזאת, הכל? לא כל יעקב. זה לא כל יעקב, זה כל עשיו, זה כל מי שנמצא פה. אחריו, בתחילת המאה ה-14, מגיע לפה תלמיד הרמב״ם, תלמיד האלמוני, יצחק בן יעקב מנדבורנה אולי, אבל המקום המעניין, ניתן זמן קצר לפניו, המקום המעניין הוא נזיר דומיניקני משוויץ, שם פליק ואברי, שמגיע פה סיום הארץ, הוא כותב פה בדבר, את הדבר הזה, הוא אומר, הוא מתאר את הר ציון, הוא אומר, עד מהרה יצאנו מהחצר הקטנה ונכנסנו לדוכן המקהלה העתיק של כנסיית ציון שהיא הרוסה כליל, מלבד חלקה המזרחי שעוד עומד חלק מהקיר שהכיפה השבורה תלויה מעליו. עכשיו הרעידת אדמה, מי שלא מבין, שילך לבית גוברין ויראה שם את כנסיית סנטה אנה, רעידת אדמה גורמת לקריסה של מבנה. חלק ה... שורד שלו הוא החלק המזרחי, כי הוא בנוי בצורת אבסיס, בצורת מומחה, הוא החלק היותר חזק, ולכן כשכל בניין קורס, החלק המזרחי עומד בדרך כלל, ובית גוברין זה נראה נהדר, פשוט כל הכנסייה נעלמה, אבל החלק המזרחי עומד שלם, עד לעצם היום הזה. וכך פאברי אומר, עד מהרה יצאנו מהחצר הקטנה ונכנסנו לדוכן המקהלה העתיק של כנסיית ציון שהיא הרוסה כולה, חוץ מחלקה המזרחית. שהוא עדיין עומד חלק מהקיר, כשהכיפה עדיין, האבסיס, עומד מעליה מקום שבו היה דוכן המקהלה. במקום הזה ראוי ליראת כבוד מפני כל המאמינים בכתבי הקודש, והיהודים חולקים בו כבוד במיוחד, הועיל ומאמינים כי האמן פה בית התפילה או אוהל המועד דוד. זוכרים? דוד מביא את ארון הברית מקריית יערים, רוקד ומחרקר ומיכל צוחקת עליו ועד היום שרה להקת הנחל, למה צוחקת המיכל? ו... לא להקת הנחל, כמובן למה צוחקת המיכל? והוא שם אותו שם באיזה אוהל. אז האוהל הזה, אם צריך לחפש משהו ואם ברור באיזשהו שלב שזה לאו דווקא עומד בתוך העיר, זה משהו מחוץ לעיר, אז כנראה שזה המקום. וכך מזוהה על ידי היהודים כנסיית ציון, המקום של דוד, בנצרות הנוצרית, עובר גלגול, ומרגע זה הוא גם, אנחנו מציין שגם היהודים מספרים את הציון. יש עניין מאוד מעניין, כי בתקופה התלבנית, כמה יהודים יש בעיר? לא בדיוק, בשלב המאוחר יש ארבע יהודים. ארבע יהודים, אין. יש פה שני צבאים, לפחות יותר מאוחר ידברו על ארבע, ואין שם לארבע. אין שם לארבע, מספרים את הסיפורים שלימדו אותם. בעיקר כשמדברים במאה השנים שבא הסיפור משתנה. קוראים של דוד, אז כמובן שדוד קבור. כבר אתם מסיימים בו. איך קוראים של דוד קבור פה? יש שלט. ברור. יש שלט כתוב מפורש. ופאברי מדגיש בעונג רב, הוא אומר, וההר כולו בידי נושרים, הוא נחלת התמורה ואכסניה לעולי רגל, זה הבניין שאנחנו יושבים פה כרגע, ובו שוכנים נוצרים בלבד, ושום סרציני או יהודי, דהיינו מוסלמי או יהודי, אין לו כניסה להר כיום. משום כך יש בו מנזר לאנשים נוצרים, דהיינו הוא מעיד שיהודים לא נכנסים לפה. איך היהודים יודעים את זה? הם קוראים את השלט.
ואז נעבור, כעבור כמה שנים, מגיע לפה התלמיד האלמוני של הרמב״ם, תלמיד הרמב״ם, אנחנו לא יודעים מי הוא, יש כל מיני השערות, בסדר? והוא כותב איגרת שמופיעה, הוא כותב למעשה סיכום מסע, שמופיע בסוף ספר כפתור הפר של אשתוריה פרחי מהמאה ה-16, והוא אומר דבר כזה, עד מהרה יצאנו מהחצר הקטנה ונכנסנו לדוכן, לא, אומר, למעלה ממעיין השילוח בהר, שם מצודת ציון. מי קובע שפה מצודת ציון? הכנסייה הנוצרית. ושם קברי מלכים, ושם בניין ישן שקוראים אותו היכל דוד ומכוון כנגד בית המקדש. ומדליקים בו נרות לקדושת המקום. מי מדליק בו נרות? נוצרים, כי יהודים לא מורשים להיות בו. ואומרים, מי אומר? נוצרים כמובן, שהוא בניין דוד, הוא המקום ושם היה ארון האלוקים. זה התיאור של דוד הרמב״ם, ואחרי זה מתאר עוד כמה אנקדוטות שקשורות למקום, אבל זה תיאור שנשמע ממש כתעתיק של מה שהוא שומע מפי ומרגע זה, ברגע שהוא מספר שדוד קבור פה, דוד קבור פה. ומרגע זה מתחיל סיפור של נוסע אחרי נוסע שמצוטט רק מילה במילה את הסיפור הנוצרי שרואה בהתחלה במקום הזה בית דוד, אוהל דוד, כמו הנוסע האלמוני, ובאיזשהו שלב במאה ה-15 זה הופך להיות קבר דוד. לקבר דוד יש שני אגפים, יש אגף עליון ואגף תחתון. בקבר שמואל זה הרבה יותר נחמד, כי באגף העליון קברו שמואל א' ובאגף ב', אבל פה בסדר. מה? כן, פה במלכים א' ובמלכים ב', יש מצבה עליונה ומצבה תחתונה. דרך אגב, במשך מאות שנים, לא יהודים ולא נוצרים, לא ידעו על המקום הזה. למרות שיש תיאורי נושאים שמתארים את המוסלמים, מתארים פה, מתפללים פה, מאמצע המאה ה-16, בעקבות ויכוח מאוד מאוד גדול, באמצע המאה ה-16 יהודים תמורת שוחד גדול מאוד מצליחים להוציא מפה את הפרנציסקנים. הם פונים לאפיפיור והוא נותן הוראה למלך נפולי שאחראי לכל התעבורה הימית לאסור על נוסעים יהודים לעלות, בסחורה יהודית לעלות לארץ, ויש פה מה שנקרא בפי המקורות גזירת הים. במשך כמעט 50 שנה יהודים לא מורשים לעלות לאונייה, ואם תופסים אותה באמצע זה פחות נעים, הם צריכים להמשיך בלי האונייה, בלב ים. בסדר? ולא כולם יונה. ולא כולם יונה. האמת היא שגם בתור יונה זה די מגעיל שמגעיל. אבל זה בגלל אוויר. אוקיי? ומרגע זה אין מוסלמים. אין נוצרים במקום, יש רק מוסלמים. המוסלמים האלה באיזשהו שלב מתירים תמורת תשלום גבוה מאוד גם ליהודים וגם לנוצרים לעלות למעלה ליהודים אחד השבועות, לנוצרים בפנטקוסט. זה לא תמיד נופל באותו זמן כי יש לנו שלוש שנים מוברות, בסדר, השנה זה נפל בעבר של חודש, בסדר? הנוצרים משלמים, כידוע יש עדה נוצרית קתולית ארמנית וקתולית פרנציסקנית, ושניהם מקיימים עד היום טקסים שונים, כי הדאוג'ים רצו כסף כפול ולא אותו לא נפל ביחד, אז עד היום הם יש להם תפילה נפרדת, ואז כעבור יום מגיעים האורתודוקסים וגם הם משלמים, ואז בחג השבועות מגיעים היהודים וגם הם משלמים, ופותחים להם את החדר הקטן ליד אולם הסעודה האחרונה, ושם למעלה יש ואז הפותחים פותח נציג מוסלמי את האולם העליון, נותן תלוי בתשלום ליהודי ולמוסלמי לבקר ביקור קצר בדרך כלל של 5 דקות ליד קבר דוד, המצבה העליונה, למעט המצבה התחתונה.
לא מבקרים, בינינו רוב הנושאים לא מודעים לה בצבא הזאת בכלל, וזה אנחנו מגלים ב-1948, כשפתאום חיילי צה"ל מגיעים לפה ומגלים שיש עוד בצבא. שנייה, שמואל א' ושמואל ב' אנחנו יודעים, אמנם זה שנים הצבא של דוד, דמבר. בסדר? אז זה הסיפור. סולטן סולימאן המפואר, קרוב לעשור אחרי שנות ה... ב-48 או ב-67? מה? ב-48. נחזור לזה עוד מעט, בסדר, לא, אבל אני עדיין חושב על 1953, שבו 1544, שמול משלימים את החומה, כעבור עשור בשנות ה-50 של המאה ה-16, אחרי שבונים את שער ציון, כאן 100 מטר מערבה מהשער הממלוכי כדי לתת כניסה לנוצרים, מחליט סולימאן, זהו, אשתו היא מוסלמית אדוקה מאוד, אוקסנה, והיא מגבה את הסופים שמקבלים את הבניין, בהתחלה הם נמצאים, מחלקים אותו חצי חצי עם הנוצרים, ובסופו של דבר מוצאים את, מגיע אל עג'מי המפורסם, מוצאים מפה את כל הנוצרים, וכמובן את היהודים. מהמתחם, ומרגע זה המתחם הזה מוסלמי, לגמרי. רק מוסלמים, המתחם הזה הופך להיות קודם כל מעון לדרווישים, הופך להיות מחסה לאנשי דת, אוקסנה, דמות מרתקת, אשתו של הסולטן סולימאן, הסולטן היחיד שהייתה לו אישה, בסדר? לכל היתר היו פילגשים, אבל הוא התעקש לצאת את אוקסנה, סיפור מעניין, מרתק, והיא מקימה במרכז רחוב השלשלת, בית תמחוי, בית התמחוי הזה מחזיק פה את מספק לו מזון, מספק פה עשרות מנות מזון לסופים שגרים בארציות. והיא מגבה פה יישוב סופי, היישוב הזה הופך להיות יישוב אזרחי. מספרים שאחד ממלוויו של סלחדין, זה משקל נגד ל... סלח, לפי המסורת, אחד ממלוויו של סלחדין, מוחמד אל-מנסי, הוא אבי השלשלת הדאודי, נקבר פה בהר ציון, הוא נקבר פה בשני מקומות שונים, הוא נקבר פה גם... הוא נקבר פה גם בבית הקברות הקתולי בתוך עיגול אבנים גדול, וגם קבור בחלקת הילדים של הדאודים, שהוא למעשה המוסלמי הראשון שנקבר על פי המסורת המוסלמית בהר. הדאודים מזכירים את זה הרבה פעמים כדי להגיד, אני מספר שהמסורת שלהם קדמה לסולימאן, אבל למעשה מי שמכניס אותם לאזור הרשמית, סולימאן המפואר, שנות ה-50 של המאה ה-16, הוא נותן פארימן צו שמכניס לזה את משפחת דז'אני, ומרגע זה הדז'אנים גרים הר. הדז'אנים יעזבו את ההר רק במהלך הקרבות של 1900. הקרבות האלה שבוצעו פה בשני שלבים, ודיברנו עליהם בהרחבה בפעם הקודמת, אני לא אכנס אליהם, גורמות לכך שבמאי 48 יעלו לפה חיילי הפלמ"ח, והם בהתלהבות רבה מאוד יניפו את דגל ישראל על יציאת הדור מציון למעלה, ובפעם הראשונה יפתחו את האולם התחתון של קבר דוד ויגלו שיש עוד מצבה של הקבר. המצבה הזאת, מצבת דוד הקטנה, היא אתר מרשים מאוד שיסודותיו כנראה בתקופה הביזנטית. הוא
היה באגף, האגף הימני והחשוב של כנסיית אבי הציון, אנחנו נדבר על זה ונראה את זה בחוץ. בתקופה הצלבנית הוא הלב של כנסיית מריה של הר ציון, גם על זה נדבר ונראה. ומאוחר יותר, אחרי שהכנסייה חרבה, שרד אגף אחד ממנה, והוא הפך להיות אתר שנמצא כקבר דוד. רק ב-1951 מתחילים לבדוק את המבנה. מי שבדק את המבנה הזה בפעם הראשונה בצורה מדעית הוא... מי שבודק את המבנה הזה בפעם הראשונה בצורה מדעית הוא יהודי מאוד מעניין בשם יעקב פינקלפלד. יעקב פינקלפלד אדריכל, כן, הוא המשמר של רשות העתיקות, אדריכל וחוקר בפני עצמו. הוא ייהרג בשנת ת' בסוכות תשי"ז, בין הארבע ההרוגים בכנס ברמת רחל. ערב הכנס הוא עוד הספיק לתת הרצאה על בתי הכנסת ואפילו הזכיר את אור דוד בכנס. בסדר? והוא כמשמר ורסטורטור של רשות העתיקות מבצע בדיקה וחפירה בקבר דוד, יורד 70 סנטימטר מתחת למפלס הקיים היום וחושף שלוש רצפות. הרצפה התחתונה רצפת אבן, כנראה מהתקופה הרומית המאוחרת, אולי הביזנטית המוקדמת. מעליה פסיפס מובהק ביזנטי שמציין את כנסיית הגיא ציון, ומעליה רצפת טיח שמציין עם מטבעות שמציינים את את כנסיית גבירתנו של הר ציון. הטורקים לוקחים את האגף הדרומי ומשפצים אותו. השיפוץ המרשים ביותר של הטורקים הוא על ידי כיסוי המבנה של קבר דוד, כיסוי פנימי של המבנה של קבר דוד, באריחים ירוקים, אריחי אזיק ירוקים, אריחי קרמיקה, שמצפים את הקבר הזה בצורה מאוד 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 מרשימה, ובפנים בצורה מאוד מאוד יפה ומרשימה, וכמובן בניית שני מבני מחרם בקבר. ב-2007, לקראת ביקור האפיפיור ופגיעה של ישיבת התפוצות, שעוד נזכיר אותה בהמשך, רשות העתיקות מתחילה בשיקום, היא משקיעה קרוב ל1.5 מיליון שקלים בשיקום הקרמיקה העות'מאנית, ולהפתעתנו ב-2013 חלק מהיהודים שמסתובבים פה בהר ציון מגיעים בשעון לילה, בהתחלה עם פטישים ואחרי זה עם קונגו, לא מדינה אלא מכשיר, ומוחקים ומנצים ומפרקים את כל הכיסוי העות'מאני היפה שכיסה את הקירות. ומה הם מגלים מתחת? חלקים לכנסייה הביזנטית. ספק לאן הגיעה הכנסייה הביזנטית בזכות פעולת הציבור החרדי פה בהר ציון היום. אין בסדר, אז אנחנו... למה הם עושים את זה? כי לא ייתכן שיהיה איתור מוסלמי, למרות שאין שם שום איתור מוסלמי, לקבר דוד המלך, יהודי. זה ונדליזם. ונדליזם זה הגדרה נוצרית מובהקת. הם לא שייכים לוונדלים, הם לא מדברים גרמנית. הם בסדר? אז אנחנו עוד רגע ניכנס למתחם של שמנציח את קבר דוד. התהליך הוא מעניין מאוד. אגב, מה שמעניין בעקבות הוונדליזם הזה,
המשך, לא רק לבנדליזם. הביאו את החבר'ה שלך לפה, שכנת הרציון. כן, לפחות הבנדליזם הזה, או יותר נכון, לא רק הבנדליזם הזה, אלא גם פעילות בפגיעה בשכנים מסביב, כל מיני מה שנקרא, פעילות לאומניות וכדומה, הבינו שחסרה כאן משטרה. ואז אמרו, רגע, צריך להכניס לכאן משטרה, ואז עושים איזשהו מחקר ומגלים שמה זה להכניס, זה להחזיר לכאן משטרה, כי ב-67 אחד מ-48 עוד אחד מהסטטוסים של הריבונות שלנו על המקום כאן הייתה הקמת נקודת משטרה שמופיעה על בסיס תחנת משטרה מנדטורית שמופיעה במפות, היא ממש פוליס, כאילו כאן, והייתה פה נקודת משטרה בתקופה הזאת שבמשך הזמן היא נסגרה, ואז חיפשו באיזה חדר היא הייתה, ומתברר שזה הייתה בחדר הזה כאן, הקטנצ'יק הזה. החדר הזה היה מוזנח משך שנים, הפך להיות איזשהו מחסן, וכשמתחילים לגשש כאן על המשטרה, להכניס כאן חזרה, אז מהר הרב של ישיבת התפוצות מגיע ואופס, מתחיל לשפץ כאן, כאילו להראות בעלות. אז באים מהמינהל ואומרים, תשמע, יש לנו מפות מפורטות, והחדר הזה היה חדר תחנת משטרה. אז הוא ידע שעם המינהל אין מה להתווכח, אז הוא בא פה למפקד המשטרה ואומר לו, תוכיח לי שזה חדר שלך. מפקד המשטרה כמובן אמרנו, מי שצריך להוכיח שזה שלך, זה אתה, לא אני, לנו כבר יש פה את המינהל עם הוכחה. ואז אכן יש פה נקודת משטרה שפועלת כאן 24 שעות ביממה, יש כאן שוטרים, והשוטרים כמובן חלק מהניסיון להחזיר לכאן קצת חוק וסדר. הבריטים מנסים ליצור שוויון איתי. זה מסובך, כי ב-1917 אלנבי הכריז על סטטוס קוו אנטי-דתי. אבל בכל זאת, בעקבות לחץ של שלטונות המנדט, מרשים ליהודים ולנוצרים בזמנים מסוימים להיכנס ולהתפלל, והפעם הם מתירים את השלום. הדבר הזה יוצר רוגז רב מאוד בחוגים מוסלמים, ומשנות ה-30 יש פה נקודת משטרה בריטית עם שני שוטרים קרואים. משנות ה-40 כבר יהודים לא מגיעים לאזור הזה בכלל, זה מסוכן מדי. אבל באמת בעקבות הכניסה, ארבע אפיפיורים. בספר השוטרים בבריטים, כן. יש ממש הקדשה לנקודה, כן, הזאת. כן, כן. ארבע אפיפיורים עד היום ביקרו בישראל. האפיפיור הראשון, פאוליס השישי, מגיע לפה ב-1964, למעשה מגיע לירושלים פעמיים. הוא מגיע לירושלים פעם אחת בטקס גדול ורשמי, מלא דגלים דרך שער שכם. הוא יוצא צפונה, עובר את שכם, ובמגידו מקבלים את פניו ראשי מדינת ישראל. חוץ מבן אדם אחד, כמובן, הרב הראשי הספרדי שלו מגיע. ומשם הוא נוסע במשך יומיים לביקור בישראל, וגולת הכותרת של ביקור זה תפילה כאן, בסונקו. בסדר? לכבוד... כן, לכבוד הביקור שלו בסנאקו. מה? אבל בואו נשאר שנייה בתחום שלנו. אז באמת ניקו פה ארבע אפיפיורים. אפיפיור הראשון שמגיע לפה זה פאוליס השישי. אפיפיור אולי הבולט והדרמטי ביותר. מה? כן, הביקור הראשון שלו, ביקור מאוד מעניין, אפשר לדבר עליו הרבה. לכבודו סוללים דרך מיוחדת שמובילה להר ציון, כביש האפיפיור.
כביש שישופץ ב-1966, ואל תופע הירדן בחוזים שונים, שחלק מהכביש עובר בתחום שלהם. אחריו, ב-2000, יגיע האפיפיור הזה שידחוף את הפתק לכותל המערבי. בסדר? ב-2007 יגיע לפה האפיפיור הגרמני, ואז לפני לא הרבה זמן יגיע לפה האפיפיור הדרום אמריקני. בסדר? לקראת, עכשיו, הצנקולום, אולם הסעודה האחרונה, הוא שטח בבעלות מוסלמית, כמו כל המתחם כולו. כל המתחם כולו שייך לנכסי מפקדים. אבל החלק העליון בידי הוואקף המוסלמי. בישראל בוחרת שלא להיכנס לסוגיית הבעלות. היא מחזיקה את הנכס באופן זמני ומחלקת את הנכס על ידי לשם מפלסים. נכס דתי למטה, שמנוהל על ידי המחלקה למקומות קדושים של משרד הדתות, ונכס לא מוגדר למעלה, שמנוהל על ידי משרד הפנים. רק ב-2012 מוכרז המקום העליון שבו היינו לפני כן, מקום קדוש. מקום קדוש יש לו המון השלכות מבחינה פורמלית. בהתחלה פשוט מצאו דרך מאוד פשוטה, החליטו על זה כאתר היסטורי שמוחזק בידי משרד הפנים. לקראת בו שני האפיפיורים האחרונים, ב-2013 ולפני שנה, מתבצע לחץ כבד מאוד על ידי הוותיקן. אוקיי, אז אנחנו עוד רגע עוברים הלאה. מתבצע לחץ כבד מאוד על ידי הוותיקן לקבל זכויות תפילה מוגברות ולהמעיט מהפעילות הכי מרגיזה שיש באולם הסעודה האחרונה. הפעילות הכי מרגיזה את הקתולים זה כתות אוונגליסטיות, בעיקר אמריקאיות, שבאות ועורכות שם אחוז רעש ולא נותנות לקתולים להתייחד. ואותם זה מרתיע. כן, כל הפנטקוסטים משגע אותם, והם משקיעים מאמץ גדול בלהגדיר את המקום כמקום קדוש, ואז אי אפשר יהיה לצעוק בו. רוצים לצעוק, אנחנו עוברים לאזור הבא. זהו, יוצאים, רוני. אנחנו נמצאים במרכז קלויסטר. אני תמיד מנסה לעשות מדרגות. אוקיי? קלויסטר זה חצר טיולים, חבר'ה. מנזר זה מקום שבו אנשים סגורים. לא כמו היום, אלא שהם טיולים בחוץ. גרגורי, ראש המנזר הגרמני, התחביב שלו זה לשבת על חוף הים בתל אביב, והבחור נאה. וכששואלים אותו, תגידי, מה אתה עושה כשבחורה מתקרבת אליך? הוא אומר, מה אני מסביר לה, מה המקצוע שלי, ואז היא מתרחקת, הוא אב מנזר. כן. אבל פעם פשוט היו סגורים בפנים. ואם סגורים בפנים, אז צריך לטייל, אז יוצרים חצרות טיולים כאלה, שבהם אפשר לעשות את... מוריס קורנלוס אשר, בציור המפורסם שלו, מצייר את הנזירים שעורכים באיזה מנבצים בלתי נגמר. זה פחות או יותר הפעילות הנוצרית, בחצר טיולים של נזירים ושל אסירים. כמו בחצרות, כמו בחצרות כאלה. כן, כמו בכל כלא נוחה. אוקיי? אנחנו נמצאים בחצר קלויסטר, אבל היא נקטעת. רוצים לראות קלויסטר נהדר, תלכו לכנסיית הגואל. שם יש קלויסטר שלם שהוא בנים. חצר פה, זה נקטע על ידי קיר. שימו לב, הקיר הזה, למרות שבנו פה את סוכת דוד הנופלת מעלינו, אפשר לראות שהקיר הזה הוא קיר קדום. קיר שבנו מאבני גזית גדולות. בסדר? ולמעשה הקיר הזה, קיר מזרחי וקיר נוסף, קיר צפוני, יוצרים פה יחידה קדומה יותר. והיחידה הזאת הייתה שאלה. ראו פה מבנה.
כיוון שאי אפשר היה לרדת למטה, אי אפשר היה לבדוק את היסודות, היו הרבה סיפורים והרבה שמועות לגבי המבנה הזה. אחד מהמקורות הביזנטיים, או למעשה שני מקורות ביזנטיים, אחד לשם השני, מספרים שבציון הקדושה היו שבעה בתי כנסת, מהם שרד בית כנסת אחד. ובגטי, אחד מהחוקרים הפרנציסקנים הגדולים, במאה האחרונה, כלומר כן, זה הבית כנסת של קהילת ציון הנוצרית. אנחנו יודעים שבירושלים היו, בכלל בעולם הנוצרי היו בדורות הראשונים שני סוגים של בית נוצרים. היו נוצרים ערלים ונוצרים נימולים. הנוצרים הנימולים הם בסך הכל יהודים שקיבלו את משיחיותו ואולי אפילו את מלכותו המורחבת של ישו ותולו. הערלים זה כבר סיפור אחר, והיו ביניהם מתחים וריבים. עד מרד בר כוכבא יש פה קהילה יהודית נוצרית. החוקרים הדומיניקנים ובעיקר הפרנציסקנים עשו מאמץ גדול מאוד לאתר סימנים לאותה קהילה שנחשבת לפרוטוטיפ, לאב הטיפוס של הכנסיות בעולם. לדוגמה, מערת הקבורה מאוד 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 יפה עם הסרקופגים בדומינוס פלאביס בהר הזיתים, לדתיים שבינינו ממש מול קבר הרב קוק, מצד השני יש כנסייה, בחצר שלה חושפים מערת קבורה, מערת קבורה היחידה בירושלים שאמנם עדיין אפשר לראות את הסרקופגים באתריו, שמנו את שם איזה סרול מתכת, ואחריו פשוט יש חלל מרשים מאוד, מלא סרקופגים, ושם מצאו עדויות על פי הפרנציסקנים שמדובר, והדומיניקנים שמדובר בנוצרים יהודים. ובעיקר גלוסקמות, גלוסקמות. כמובן גלוסקמות, לא סרקופגים, כמובן. מערך מאוד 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 יפה של גלוסקמות. רגע, מה עם הכנסייה בכלא מגידו? כלא מגידו זה אז... אני לא רוצה לדבר על ארכיאולוגיה מודרנית. יש לנו כנסיות שיש להם אלמנטים קריסטו-יודאיים, לא מגידו דווקא ויחיד אותם כנסייה, זאת אומרת, קורה כבר להפקיע קצת יותר מאוחרים. שנייה, אני רק רוצה לסיים פה ולהזכיר שהמבנה הזה, עכשיו, עד 1948 לא מגיעים, להכיר את זה שנשאל עליו. ב-1948 מגיע לפה פינקלפלד, עושה פה שני חפירות בדיקה ומציין את זה כנראה כבית כנסת קדום. יש פה במבנה הזה גומחה, בתוך המבנה הזה גומחה שפונה לכיוון ירושלים. בתוך הגומחה הזאת יש מצבת קבורה מסיבית שבה תקוע עיטור של שושן, כנראה מהתקופה הצלבנית, והיא המצבה שמזוהה היום עם מצבת הראש של דוד. המצבה הזאת מתוך המבנה עצמו. כן, כן, היא המצבה התחתונה בכיוון של דוד. אבל כיוון שאני אוכל להתחרות באבינו שבשמיים, בוא נתנצח. מתחת למצבה התחתונה לכלום? הייתי נכנס פנימה, אבל הם כולם בין גברים ונשים, זה טיפה יותר מורכב. אני אדבר על מה שיש מתחת באגף השני. כן, חבר'ה, המקום הזה הוא מיקרוקוסמוס שאפשר לעמוד עליו במשך שבועיים ולדבר. לא, לא, לא סיור אחד. מתי אתה מוציא את הספר? הוא מקור... אתה מסנבר עם הפנס, תחבא. לא קיבלתי תשובה. אני עובד עליו. בסדר? אז אני הייתי מבקש אלה שיכולים לעמוד, שיעמדו ויתנו לאלה שצריכים לשבת, לשבת. בסדר? או מצוין. יופי, עדיין לך מקום פה. פה אנשים שיש לי... רק שאלה. כן. למה הדג'נים עזבו פה בגלל השחר? כן. יפה. לא הסברת. שנייה, תודה. טוב, אז אני... בזמן הקצר שנשאר לי, באמת, אפשר להגיע לפה עוד פעם, ואולי באמת נעשה את זה, כי אפשר לראות פה עוד דברים
ואנחנו בלילה, אז בלילה אפשר לראות מעט מאוד דברים, אפשר לסובב פה גם ביום, ואולי באמת נעשה סיור שלישי, כי זה באמת אחד מהמקומות המבחינתי הכי מעניינים והכי מתנגשים. ובאמת אפשר להגיע להתנגשות הזאת ואפשר לגעת בה, ואנחנו באמת נוגעים בה בקצה. אבל שני דברים. קודם כל שאלו אותי, וחשוב להדגיש, שאלו אותי אם זה נקרא הר ציון בגלל זיהוי מוטעה נוצרי. לא, זה נקרא הר ציון בגלל זיהוי מכוון נוצרי. הנוצרים מספרים סיפור נגטיבי מכוון. הרעיון שלהם זה ליצור נגטיב לסיפור היהודי. יש שני מקומות מקודשים במיוחד לנצרות. לא סתם, שני המקומות האלה לא נמצאים בהר הבית. אחד הוא כנסיית העלייה לשמיים, ואם מבחינתנו הסיפור היהודי מתאר את המקדש כמקום קשר בין ארץ לשמיים, או את המזבח כמקום ארץ ושמיים, מבחינתם העלייה לשמיים התבצעה בנגטיב בהר הזיתים. ויש כמובן עלייה גרמנית ועלייה רוסית, אבל זה כבר נושא אחר. בסדר? כל אחד הוא סיור בפני עצמו. והנגטיב הוא ליצור הר שהוא לא חלק מירושלים. חלק, או יותר נכון להגיד, כשמדברים על ציון וירושלים, ואנחנו לא הס, בסדר? אנחנו מדברים במקורות למעשה על שני חלקים שונים, בסדר? בתהילים זה בא לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד יפה. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ירושלים כנראה ברבים, שני ערים, הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. יש לו שני חלקים, חלק מזרחי קדום, הלא הוא ציון, וחלק מערבי שמתקנה לימים ציון, ירושלים, ולכן יש הפרדה במקורות, לפחות בשמונה פסוקים, בין ציון לירושלים, שירושלים מתארת את כל העיר, וציון מציירת את העיר הקדומה בצד המזרחי. והנה, כאשר מוחקים את הר הבית, מוחקים את ציון, מחיקה אידיאולוגית, אתה צריך ליצור תחליף בצד, במקום האחר, מקום הרחוק. ואז הגבעה המערבית, החל מחלקה הצפוני שבה נמצא כנסיית הקבר, ועד חלקה הדרומי שבה נמצאת כנסיית ציון הקדושה או כנסיית ציון החדשה, היא הנגטיב של הר הבית. ובתקופה הביזנטית זה מאוד בולט. הר הבית הוא הקוואדרור, הוא הריבוע של הזבל החרב, הסיפור היהודי המחוק, ומולו מתנוססת כנסיית ציון החדשה, כנסייה שמייצגת את כנסיית העולם המודרני, את כנסיית העולם שהשאיר את היהדות מאחורו. ולכן הכינוי הר ציון הוא לא כינוי טועה, הוא כינוי מכוון. ולכן השימוש בהר ציון, ואפשר לראות את השימוש בתרגום אמריקאי פה לידי, בשלטים אחרים בעברית, לכן השימוש הר ציון בפי היהודים פה במרחב הוא שימוש משעשע במיוחד, כי כוונת המכוון היא כמובן אנטי-יהודית. כן, העיר העליונה, אפשר לקרוא לזה בהרבה שמות, אבל אם הביזנטים היו שומעים שהיהודי קוראים לזה הר ציון והם בונים פה את קבר דוד, הם היו פשוט, לדעתי, נקראים לצחוק ואומרים, סלח לי. אוקיי, עכשיו, עוד רגע נקים אתכם כדי שתוכלו לראות. ממש מולנו יש מבנה עם שני מפלסים ומעליו כיפה. המבנה הזה הוא המבנה שבתוכו נמצאת המצבה על שם דוד. הוא מבנה קדום עם אבנים מסיביות, אחרי זה אפשר לקום מהספסל ופשוט לטפס עליו, עם אבנים מסיביות גדולות שבאמצע יש פרצה מאוחרת. בסדר? מדובר במבנה שהיו בטוחים שהוא בהתחלה מבנה רומי, ועלו אפילו הרעיונות שהוא מבנה הדריאני, שהאדריאנוס בנה פה איזה מקדש. מסתבר אחרי בדיקות של עמית רם מרשות העתיקות שמדובר במבנה שהבסיס שלו הוא בתחילת התקופה הביזנטית,
דהיינו מדובר בשלב מוקדם יחסית, אבל מאוד בסיסי של כנסיית הגיא ציון. עמית ראם עשה פעולה נוספת והביא לפה צוות עם מקם חודר קרקע, והצוות הזה בודק את בית הקברות הדז'אני. הגב שלכם נשען על קיר ששייך לווקף. הקיר הזה סוגר בית קברות מוסלמי ששייך למשפחה הדז'אני. הם קוברים שם, עד היום יש מצבה מאוד חדשה מלפני שנה. פה אחרי זה תקום ותוכלו לראות מעבר לקיר. מעבר לקיר הדרומי יש קבר משפחתי, או חדר, מה שנקרא דר בערבית, מבנה, שבתוכו, על פי המסורת המוסלמית הדז'אנית, קבור מוחמד אל-מנסי, אבי השושלת, ואיתו קבורים כל הילדים. זה איזשהו חדר גדול שתוכו מוכנסים כל הנפטרים. דרך אגב, הוא קבור, אמרתי, בהר ציון, בעוד מקום, בחור עם פיצול קל, זה פה עניין פסיכולוגי. ומסתבר שיש לנו פה מבנה גדול. עכשיו, עשו בדיקה עם מקם סורק חודר קרקע, וגילו שממש עד לגב שלנו יש מבנה גדול בצורת גומחה. יש פה אפסיס, יש פה כנסייה שהמרכז שלה היה ממש פה מולנו. האגף הימני, חבר'ה, בכנסיות יש שני חלקים, כמו בכל פוליטיקה, יש ימין ושמאל, בסדר? אני לא צוחק כרגע. האגף הימני הוא האגף החשוב, בו שמים את סימני הקדושה, ותיאורים מהתקופה הביזנטית מספרים שבאגף הזה היה הכתר של דוד, והקרן שאיתו משכו את דוד, וכמובן כתר הקוצים של ישו, ועמוד שעליו ילקו את סטפנוס, ועוד מספר רב של שרידים מקודשים. את סטפנוס סקלו, לא ילקו. אבל לפני כן ילקו. אז יש פה את עמוד סטפנוס, בסדר, ואחרי זה גם סוקלים אותו. יש פה גם שניים מהאבנים שסקלו אותו, בסדר, אם אתה כבר מדבר. אז יש פה מגוון רחב מאוד של חפצים מקודשים, של רליקים. לא, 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 בהתחלה פיקו ואחרי זה סקלו, באמת עשו את זה כמובן ליד שער סטפנוס בשער שכם, בסדר? ויש פה את השופר שבו תקעו כשהכתירו את דוד. שומעים אותו, נכון? זה מה שהזכיר לי. ורשימה אדירה של רליקים, כל אחד מביא עוד תוספות, בסדר? עכשיו, הצד הימני היה רליקווריום גדול, ועמית ראם טוען שהכוך הגדול שפונה לירושלים, הוא לא פונה לכיוון הר הבית, הוא פשוט היה בצד שבו הוצג אחד מהרליקים, אחד מהשרידים המקודשים, כנראה השרידים המקודשים הכי חשובים, אולי כתר הקוצים של ישו, אולי באמת האבנים שסקלו לסטפנוס, ועוד ועוד. וכן הלאה וכן הלאה. אתה יכול להצביע על איזה בניין אתה מדבר? אני מדבר על הבניין, אתה עכשיו עומד פה, אז אני מדבר על הבניין הזה. כן. הבניין הזה יש לו קטע קדום. החלון? איפה שהחלון, עכשיו, שימו לב, החלון המואר. אם אתה מספיק גבוה, אתה יכול לראות שיש שני חלונות מוארים. בסדר, יש חלון תחתון, שם יושבים כרגע היהודים ומתפללים ליד קבר דוד על אבא שלו. ויש חלון עליון, בסדר, החלון העליון המואר כרגע, למרות שהבניין סגור, הוא מואר על יד קבר דוד העליון. בסדר, יש שני מפלסים, מעליהם, שימו לב, למעלה יש כיפה. אני רק רוצה לומר, תסתכלו על הפינה הימנית, ממש, בין שני החלונות החדשים שנפרצו, אתם תראו את האבנים. כן, אבנים ענקיות, זה בנייה מאוד מאוד מרשימה ומאוד מאוד גדולה. עכשיו אתם רואים, אנחנו רואים, מה שהכירו כקבר דוד עד 48 זה המבנה העליון. כן. אף אחד לא חשב שלמטה במסגד, אז היה מסגד, יש מצבה נוספת עד ש-48 הגיע, ואז גילו באמת את האלף, את המצבה הנוספת, וכמובן מה שמקודם הזכיר אריה באותו אדריכל של הרשות העתיקות שחושף שמתחת יש רצפה נוספת, כן, וכהנה וכהנה. ועמית רם, כמו שהסביר אריה, חושב שיש מתחת, גם למצבה הזאת, יש חלל נוסף של כנסייה כנראה קדומה יותר,
תכף בטח ימשיך אריה וידבר על החלל ועל הדבר הזה. רק חשוב לומר שאם נסתכל על הדוגמה הזאת של חללים, גברים, מה שנקרא מצבות, מעל מצבות, הדוגמה המוכרת לנו ביותר היא מערת המכפלה, שאריה ירחיב עליה בוודאי הרבה. לא הרבה, כי יש לי חצי שעה. כן, על מצבות מעל מצבות, כן. על נבי סמואל, נבי סמואל גם הוא שם, יש לנו את המצבה שאנחנו מכירים היום, אבל מעליה יש את המצבה שהייתה, מה שנקרא, במסגד עם איזשהו חלל שמחבר בין שניהם. יש עוד כמה מקרים כאלה, אני יכול להגיד לכם מקרה, זאת אומרת עוד מקום שלא כל כך ידוע ולא כל כך מפורסם, אבל נבי יונס, כן? נכון, נבי יונס גם הוא מצבה עליונה, חלל שמחבר. מה? גם בשחלה ג'מי. גם בשחלה זה לא, אני אומר לך דמויות מקראיות כרגע. שורה ארוכה מאוד של אתרים, יש את המצבה האמיתית והמצבה האמיתית. נכון, זאת אומרת שלכאורה המצאה, העובדה שיש מצבה קדומה, מעליה מצבה מאוחרת, ומעליה אפילו מצבה עוד יותר מאוחרת, היא דבר שמוכר וידוע בארכיאולוגיה או בסביבה שאנחנו מכירים כאן בארץ ישראל. אז אם אנחנו רואים פה מצבה עליונה, מצבה... אז שנייה אחת, אז קודם כל אני חייב לענות פה לבן אדם ששאל אותי לידי אם יש שם אנשים. חבר'ה, השאלה לא אם יש שם אנשים או אין. גם כשאני מוצא אנשים ואני אומר, נמצאו פה שני גביעות צלבניות, ברגע שיש מקום קדוש שקוברים לידו, הייתם עם חזי, נכון? מי שהיה איתו, היה איתו במאוס, וראיתם בית מרחץ רומי שהיה מלא קברים. מצאו בית מרחץ, קבעו שהוא קדוש, וקבעו בתוכו, אין, זה... זו דוגמה, הנבי אמין, כן? כן, הנבי אמין נכון, הוא מרחץ נכון, רומי. נכון, נכון, נכון. שנקרא נכון. הנבי אמין אצל המוסלמים, כי ימין מסמן את דרום, ומבחינתם זה היה קצה תפוצת השכם כן, הדרומים. כן, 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 ואז מהנבי אמין הוא הפך להיות נבי, ביניה. נכון. אוקיי, אבל זה... אתם הפכתם עם זה. אתם. אז לפני שאני אקבל פה מכות בצד מיונה הנביא... זה תמיד. כן. יונה עבר גיור לחומרה היום, אפילו יש מישהו שהתנדב להיות המוהל שלו, כי היה צריך להשלים עניין. בוא נראה, מוהל זה לא חוכמה, בוא נראה לי מי יהיה הספר שיספר את מחלפותיו. זה אין בעיה, הוא רק צריך איזה 3 מיליון לשלם. הוא יונה מהיום, יונה כהן צודק. טוב חבר'ה, אנחנו חייבים לסיים, יש לנו חצי שעה. אמרתי, המקום הזה עוד טעון ואפשר להגיע לפה עוד פעם, אני לא שולל את זה. באמת טעון מאוד וצריך לראות אותו פעם ביום. אבל בואו נבין, אנחנו מדברים על מבנה. בשנות ה-50 של המאה ה-19 מגיע לפה אדריכל איטלקי בשם ארמנטו פיירוטי. פיירוטי, דמות מרתקת, צבעונית מאוד. הוא כל כך מרשים שמושל דמשק ממנה אותו, בפעם הראשונה אדם לא מוסלמי, ממנה אותו לאדריכל של ירושלים, לאדריכל העיר. והוא מנצל כמובן את ההזדמנות ובודק פה המון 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 דברים בעיר. הוא עושה פה הרבה פעולות בניין, לדוגמה בית חולים רוטשילד בעיר העתיקה, זה תכנון שלו. הוא משקם ממש מתחת להר ציון את אמת המים ההרודיאנית שעברה שיפוץ בימיו של סולימן המפואר, אבל ממש במאה ה-19 היא מתחילה להזרים מחדש מים לירושלים. והוא גם בודק את קבר דוד במרכאות, והוא מתאר מתחת לקבר דוד. הוא מפרסם ב-1864 ספר מאוד מאוד צבעוני ויפה, שכעבור שנתיים יתבעו אותו לדין על גנבות ספרותיות מכאן ועד מזרח החדשה. הוא גנב כנראה את הציורים מכל מיני מקורות אחרים, והוא מתאר מתחת לקבר דוד מערה גדולה. הוא אומר, זאת המערה שבה קבור דוד. עכשיו, אני לא צריך להסביר שברגע שפירוטי מצייר, יש כמה יהודים שמאוד מתלהבים מהסיפור. עוד לא דיברתי על הממשק המאוד טעון והמאוד מעניין בין יהודים שמאמצים בחיבה ובכבוד את המסורות האלה, כי מה לעשות, השלט, על השלט כתוב דוד, אז ברור שדוד קבור. בסדר? מתחיל פה פולחן דוד מאוד מאוד מפותח, למעשה מתקופת המנדט, מתקופת השלטון הישראלי ואילך, בתקופת המנדט כבר העסק פתוח וכבר מתחילים לעלות לרגל לפה יהודים. אוקיי? אבל פירוטי מתאר מערה.
ומרגע זה המערה הזאת היא מערת כיסופים של הרבה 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 גורמים. הוא מתאר מערה שנפתחת בקבר, מהמצבה, מאחורי המצבה של קבר דוד, והיא יוצאת אי שם בבית הקברות הקתולי, סליחה, בבית הקברות היווני מול בית הקברות הקתולי, שנמצא ממערב למתחם. אתה מדבר על קבר דוד התחתון. אני מדבר על קבר דוד התחתון, אחריו יש מצבה, על פי פירות יש מערה למטה, ויש עוד פתח של המערה שנפתח מבית הקברות היווני שנמצא בצד השני. יש רק בעיה אחת. פירוטי הרבה פעמים מדמיין, והוא לא ראה בזה פחיתות כבוד, בסדר? הוא סיפר סיפורים, וכיוון שהוא היה אומן, לא רק מספר, לא רק אדריכל, הוא הוסיף. אז בהר הבית בירושלים, מתחת לכיפת הסלע, יש מערה, ובמערה יש בור, מה? אפשר להגיד לזכותו, שבעקבותיו הגיע פארקר וזכינו לעמוד... נכון, נכון, אבל הוא בחור יצירתי, ככה היינו קוראים לזה היום, בסדר? בהר הבית יש לנו את כיפת הסלע, בתוך הכיפה יש סלע, בתוך הסלע יש מערה, בתוך המערה יש בור, בור הרוחות, והוא מצייר מתוך בור הרוחות מנהרה ענקית, מעניינת ומסועפת. אני רק לא אזכיר מתי, אבל הגענו לכיפה, ירדנו למערה, בדקנו את בור הרוחות, מסגרת צבאית כזאת או אחרת, מסתבר שיש שם 28 סנטימטר וסלע. אין מנהרה. ואז הוא מגיע למערת המכפלה, ומצייר שם מנהרה ארוכה מאוד מרשימה. אתה רוצה להסתבך עם מנהרה? ידידי, כן, ידידי נועם ארנון אפילו פרסם את זה. יש רק בעיה עם המערה הזאת. הפתח שהוא מציין זה ברחבה שבה אנחנו עומדים, והפתח הזה יש אבנים, אין פתח. פרט שולי. אני אספר לך ארנון שמצליח לתאר את האולם כפי שנמצא לאחר מכן. תאמין לי שאני מכיר את הספר של נועם, ואני מכיר את הבעיות של הספר, ונועם מכיר את הבעיות שלי, ואני יודע, אנחנו לא מסוסכים, אנחנו חברים טובים מאוד, אבל הוא הציג תזה, נחמד מאוד להציג תזה, ואם העובדות לא מתאימות, אז בסדר, לא צריך להגיד, אז לא צריך להגיד אותם בכל רם. אבל אני המעצבן שתמיד אומר... מה? מתי זמנו? הוא היה פה בשנות ה-50? של המאה ה-19. ב-1850. 1800, תבינו, ב-1860... לא, לא רק זה, אגב, בגלל כל הגדרות היפות שהוא מספר והמחילות המדהימות והכל, הוא מציג, כמו שאמר אריה, דמיונם דמיון של הרבה אנשים, ובאמת יוצר פה עולם שלם. ובעקבות זה מגיע בחור בשם פארקר שמנסה למצוא חלק מהדברים. פארקר, בליס ודיק, יש פה עולם שלם שהוא מציג, ובהחלט הוא במקרה הזה מציג דמיון. אבל עמית רם עם המקם שלו, הוא מראה בהרצאות שלו שקופית המכה מראה שהמערה מגיעה עד שם? המערה לא מגיעה עד שם כי אי אפשר לבדוק עד שם. הוא יכול לראות רק מה שהיה בתוך, הוא מדד עם, כאילו המדדו החברה הזאת, למעשה בתוך המבנה. ולא מעבר לגבול אותם. בסדר? אריה, אז איזה מערה כתב נתן זך? יפה. איזה מערה כתב? יפה, נכון, נכון. סמזון. נכון? לא, מערת דוד, מה איתך? מערת דוד, השולמית, בסדר? אני לא אסבר את הפלאות. מערת דוד. אני לא יודע, אני השתתפתי במיפוי מערת ישי בזמנו, אחרי זה היה חתירה, אבל זה בן גדי, למה לקלקל סיפורים בירושלים? אבל בואו נחזור לסיפור שלנו, עוד רגע אני גם צריך לענות למי שיתקשר אליי עכשיו, כי זה הצבא. ואנחנו עדיין במתחם הזה. המתחם הזה... הופך להיות מתחם מאוד אטרקטיבי. במאי 48 עולים לפה הפלמ"ח. אחרי חודש וחצי במבצע קדם לא מצליחים לפרוץ לעיר העתיקה. אבל במשך 19 שנה המתחם הזה נמצא בידיים שלנו. ואז מגיע לפה זשח. שזח, שלמה, שלמה זלמן שכנה כהנה, זנגווי, והוא ממונה על האגף למקומות קדושים במשרד הדתות. יש רק בעיה אחת, אין מקומות קדושים במשרד הדתות אחרי 48. אין, המקומות הקדושים נמצאים בצד השני של הגבול.
אז מייצרים אותם, והוא במפעל אדירים. אפשר להקדיש לו, הקדישו לו ספר, ואפשר להקדיש לו דיון ארוך. מרתף השואה. הוא מתחיל, מרתף השואה זה רק חלק קטן מהסיפור. הוא מתחיל למפות מחדש את הארץ, וליצור הגיאוגרפיה, גיאוגרפיה מקודשת. הוא יוצר מיפוי בגליל. קברי קדושים. אתרים, לא קברי קדושים, אלא אתרים קדושים. החל מהור ההר בנגב, מה לעשות, המקורות מצאים לזה בעבר הירדן, דבר שלא נתפס, וקלה באין סוף קברים. והמקום המפתח שלו זה הר ציון. הר ציון, אתר נפלא. אז הוא כותב ביומנים שלו, בהתחלה לא האמנתי, אבל אחרי זה השתכנעתי. בסדר? מה שג'וב טוב עושה לבן. יפה. אוטוסוגסטיה. בהחלט. ובפסח של 48, בחירוף נפש, כבר מגיעים לפה קבוצה של חסידי ברסלב מהפלג הירושלמי. יש הבדל גדול בין הפלג הירושלמי לבין כל הפלגים האחרים. מה עושים הפלגים האחרים בראש שנה? נוסעים לאומן. מה עושה הפלג הירושלמי? מנסה לגנוב את העצמות של רבי נחמן לכאן. זה מאבק אדיר עם אינסוף עלילות. אז הם מגיעים לפה ועם קבוצה שלמה של חיילים מהחטיבה הירושלמית מצליחים לעשות פה סדר פסח באחד מהאגפים של הבניין. ב-48? ב-48. לפני הכרזת העצמאות. לפני הכרזת העצמאות. לא, לא, לא. 49, סליחה, התיקון שלי. אני עייף. ב-49. זה פותח פתח, וכעבור 50 יום, בחג השבועות, אחרי טקס רשמי שבו מביאים שני ספרי תורה לתחנת הרכבת, וכוח צבאי בטקס מלא מעביר אותם לקבר דוד, עולים לפה 12,000 עולי רגל במבצע המוני שמארגן משרד הדתות, בסדר? ומדובר באירוע מכונן מבחינת משרד הדתות. פתאום משרד הדתות, שלא נעים להגיד, היה תחת בן גוריון גורם שולי, הפך להיות גורם מפתח. יש לו את הר ציון. יעקב הרצוג היה שר הדתות. באותה תקופה, החרדים ממאה שערים. יעקב הרצוג היה מנכ"ל משרד ראש הממשלה. לא, משרד הדתות אחרי 48, אחרי 49. הוא הסדיר את כל הקרקעות בירושלים. וגם עושים פה תפילה וגם עולים כמובן לצפות לעבר המקום הקדוש לבר. טוב, אז זה שלב ב', אבל מתחיל פה מערך שלם של פולחן חילופי. אם העיר העתיקה לא היא בידיים שלנו, אז ניתן להתחיל לבנות פה מרכז. המונח הר ציון בקונוטציה הציונית מופיע ב-1913, שאוסישקין עומד על במת הקונגרס ומציע במקום ירושלים הישנה להקים את הר ציון החדשה, שם תוקם האוניברסיטה העברית. זאת אומרת, הר ציון מבחינת הציונים זה איזשהו מקום חילופי לעיר העתיקה. שזח מאמץ את הרעיון ובונה פה מרכז. המרכז הזה כולל המון דברים. הוא כולל את מרתף השואה, שנכון, יד ושם, הרעיון שלה עלה כבר ב-44, אבל הוא עדיין לא יוצא לפועל, והוא בונה פה מרכז להנצחת השואה, כולל סבון שהוא לא סבון, וכדי אפר שהם כן כדי אפר, והוא בונה פה מרכז גדול להנצחת השואה. בונה פה מחצבה, או אוסף פה אבנים, ושולח אבנים לכל מידי קהילות בעולם, אבנים מהר ציון הקדוש. ב-1958, כאן במקום הזה, נפתחות חגיגות העשור להקמת המדינה. זה חותם את המפעל. מרגע זה, יש מוסד ענק, פולחני, מרכזי, אחד שמייצג את העבר,
מול המוסדות החילוניים שנמצאים בצד המערבי, כמו הר הרצל ומוסדות אחרים. אבל המוסד היהודי המרכזי הוא הר ציון, והר ציון מקבל תנופת פיתוח אדירה. כל המבנה, כל המכלול העליון הופך להיות מקום שבו מאחסנים עולי רגל, מבצעים תקסים, הצבא מאומץ. ב-1964 גם יכנוס לפה כוח צבאי דתי ראשון, גרעין נחל שנקרא נחל גינת. יש פה נציגה ממנו. מי? מלכה. המלכה. בסדר, אז איזה גינת? אני שבע. את שבע. אז הגרעין הראשון נקרא גרעין בצלאל, והוא עולה לפה. הבעיה העיקרית במתחם, אנחנו מרגישים אותה פה בחצר, אבל היום לא מרגישים אותה מסביב, שנכון, היה פה כוח צבאי, היו פה בתים, אבל לא היה פה קו מים ולא היה פה קו חשמל. אז היו צריכים לאלתר. אתה מפחית על הנחלאוי? מה? לא, הנחלאוי הסתדרו, בלי מים וחשמל, נו, באמת. לא מתקלחים. הם הקימו פה בית דפוס, מה? כן. אז הם באמת... אז לא, אבל זה לא מעביר מים וחשמל, יש פה קו אווירי, יש פה גם דרך, סוללים ממערב, מאזור משכנות שאננים דרך, שמורכבת ממדרגות, בפעם הקודמת עלינו בהם, מורכבת גם ממדרגות וגם מתעלה שבה עולים בשעת מתח, בסדר? מדרגות מאוד טקסיות, בכניסה יוצרים איזה שער מפואר, ואנשים עם שופרות ועם דגלים מקבלים את פניהם של העולים. באמת מדובר פה בפולחן חילופי אדיר, שמחזיק מעמד בצורה מאוד מרשימה, וכמובן שעל גבי הקבר, קבר דוד הקדום, נבנית חצר תצפית גדולה, וממנה אפשר לראות את העץ שממנו ראו את הפינה שמתחתיה נמצא אולי הכותל המערב. מקום מאוד קדוש. את אל-אקצא ראיתי. כן, את אל-אקצא רואים נהדר. זה ירושלמי. אבל על זה לא מדברים. בסדר? את זה אנחנו רוצים לפוצץ. מי רצה לפוצץ את אל-אקצא? למחוק. חבר'ה, מצד, לפוצץ, מבצע קדם, בנימין זרעוני, צה"ל עומד לכבוש את העיר העתיקה, בנימין זרעוני, מפקד האצ"ל, אוסף חומר נפץ, לוקח שלושה סבלים ואומר להם, איך שהקונוס מתפוצץ אתם רצים ומפוצצים את הזה למעלה. עכשיו אתה מעליב את קצ'ל. וזה לא קורה, אני מעליב את קצ'ל, אבל הוא לא הראשון שהמציא. בסדר? אבל זה כבר נושא אחר. חבר'ה, הפולחן הזה, ואפשר לדבר עליו עוד הרבה, כי קוראים פה הרבה הרבה דברים, מתפתח פה תרבות פולחנית שלמה, וכל מי שכותב נגד קבר דוד ואומר, חבר'ה, דוד לא קבור פה, דוד קבור בעיר דוד. בסדר? ואם אנחנו מבינים מאמצע המאה ה-18 שעיר דוד נמצאת איפשהו למטה בגבעה המזרחית, הדרום-מזרחית, ולא כאן, אנחנו צריכים לחפש את קבר דוד שם, ובאמת ב-1904 רמון וייל מוצא לדעתו את קבר דוד שם. שלחו אותו למצוא. מה? שלחו אותו למצוא. כמובן, ברור, בשביל זה הזמינו אותו, אז הוא מה... הוא סיפק את הסחורה. ברור. אז אנחנו מדברים על פולחן שמתפתח, וכל מי שמעיז לכתוב למשרד הדתות ולהגיד לו שקבר דוד לא נמצא פה... עוד לשישה מקורות אפשר להגיד שלא פה. נענה בשיעול נבוך ובהערה, אל תבלבל אותנו עם עובדות. בסדר? זה ממשיך עד 1967, ואולי באמת, אם נעשה פה סיור יום נוסף, נוכל להרחיב על הדברים האלה, כי באמת יש פה עוד הרבה הרבה דברים שלא נגעתי בהם. אריה, זה מביא כמעט הצעה, כאילו אפילו מופרכת, להחליף את השם של הוואדי פה מתחתנו למטה, מגיא בן הינום לקדרון. כן, כן, יש פה... שגיאה המכילה יוצאת לקדרון, חס ושלום, ולא... יש פה המון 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 דברים, אפשר לדבר עליהם הרבה, ואולי באמת נקדיש לזה... זלמן שכנה כהנה גילה שברח לו הקהל, וזה בסך הכל נקודת חנייה ומים לפני שיורדים לדבר האמיתי. לא בגלל זה קראו את הרחוב הזה על שמו. נכון. הסיפור היותר עצוב זה שב... בשבעה ביוני 48 כשגדוד 63 יורד מפה למטה לכבוש את העיר העתיקה בצהריים,
מפקד הר ציון, יצחק בן ארצי, עומד ללבוש בגדים לבנים ולרדת לכותל, כי מי צריך את הר ציון? ואז צלף יוונים, צלף ירדני מעמדת הברושים יורה בו והורג אותו. אבל מרגע זה לא מגיעים לפה יותר אנשים. איך אפשר לחדש את זה? קבר דוד. ב-1964, באזור המרכז, מגיעה ישיבה ראשונה מארצות הברית, ישיבת התפוצות. 64. 64, ישיבת התפוצות. 64. הרבה לפני המלחמה. היא בהתחלה הגיעה לאזור המרכז, ואז הייתה בירושלים ברוממה ובעוד כמה מקומות. זשח מגלה אותה ומזמין אותה להתיישב בהר ציון. עד היום. ומרגע זה, ישיבת התפוצות בהר ציון הם שני צדדים של אותו סיפור. המבנה שאני עומד לידו שייך לישיבת התפוצות, המבנה שאני עומד מולו שייך לישיבת התפוצות. ישיבת התפוצות באמת ממלא פה את כל המרחב במילוי מאוד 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 גדול ומרשים. ועוד מבנים חדשים. מי צריך את דוד המלך? ומי צריך דוד המלך? נכון, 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 נכון. את קבר דוד המלך, עוד דוד המלך. הרב גולדשטיין גם די מנסה לגמד את סיפורי הר ציון, הוא יהודי מאוד מעניין, הוא נפטר לפני שנה, יהודי מאוד מעניין, אבל, שנייה, אני אסיים, אמרתי, יש מקום להרחיב פעם אחרת. אני אסיים רק באמירה מאוד מעניינת, שעליה לא דיברתי, רק לפתוח את הנושא של הפעם הבאה. חבר'ה, לא רק דוד קבור פה. אם דוד קבור פה, גם שלמה קבור פה. ואם שלמה קבור פה, המקום לא רק קדוש לנוצרים, יהודים ומוסלמים, הוא גם קדוש לבונים החופשיים. אבל על כך בפעם הבאה. ונסיים רק דבר אחד. מה עם הדג'אנים? קודם כל באמת תודות לאריה. כי גירשו אותם ב-48. שני וגדוש ועדיין לא סיימנו. באמת מדהים. אבל אם אנחנו נמצאים ככה יומיים לפני יום כיפור, אגב, והערב רשמית מתחיל היום הולדת של עניינת היומיים לפני מלחמת יום כיפור, אז אנחנו נגיד ש... עכשיו אני מבין למה המצרים פלשו. כן. אני אסיים דווקא בנימה אופטימית, משהו אחר לגמרי. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, אומרים סנגורם של ישראל, הוא שהיה יום כיפור נופל בשבת היה מאוד רגוע, היה אומר לאנשים, השנה אין מה לדאוג, השנה ברור ובטוח שנחתם לחיים טובים ולשלום, כי כידוע בשבת אסור לכתוב, אלא אם כן זה פיקוח נפש. אז לרשום את היהודים לחיים טובים, ברור, זה פיקוח נפש. חס ושלום, הפוך, אסור בשבת. למה? מתים לא רזף, אני מתיר. וגמר חתימה טובה, את המכשירים האלחוטיים, בוא נשים פה בשקיות.